אבל לפני הכל, קצת היסטוריה. לפני 15 שנה, בשנת 1995, או ליתר דיוק ב3 לספטמבר 1995, הקים מתכנת מחשבים צרפתי ממוצא איראני בשם פייר אומדייר, אתר אינטרנט קטן בשם אוקשן ווב למחירות פומביות. כל גולש היה יכול להיכנס לאתר הזה ולפרסם מוצר למחירה פומבית, כשמי שמציע למוכר את הכי הרבה כסף זוכה במוצר ומקבל את הזכות לקנות אותו. באתר הזה פרסם פייר בעצמו למחירה ציין לייזר שהיה שבור, ולהפתעתו של פייר, אפילו ציין הלייזר השבור הזה נמכר בסופו של דבר $14.83 לקונה אלמוני. פייר, שלא כל כך הבין למה אותו בחור קנה ממנו ציין לייזר שבור, פנה אל אותו קונה ושאל אותו אם הוא מבין שציין הלייזר שהוא קנה בעצם לא עובד. התגובה של הקונה לא איחרה לבוא, והוא סיפר לפייר בתגובה שלו שהוא אספן של צייני לייזר מכל העולם, ומה שפייר פרסם למחירה מאוד מצא חן בעיניו. אז זה עוד סיפור נחמד שמראה לנו כמה האינטרנט יכול להיות באמת מקום מדהים, שכל אחד יכול למצוא בו בדיוק את מה שהוא מחפש, ובצד השני של העולם יש מישהו שאולי יש לו בדיוק את מה שאנחנו מחפשים. מכאן כמובן הצמיחה הייתה אדירה, כששנה אחרי זה ב-1996 פורסמו באתר של פייר כמעט 250,000 מוצרים, ובחודש ינואר 1997 היו באוקשן ווב למעלה מ2 מיליון מחירות פומביות, פשוט היסטריה מוחלטת. ואז החברה שקמה בשנת 96 כדי לנהל את האתר שינתה את שמה מאוקשן ווב לשם שמוכר לנו היום, eBay. אמנם בהתחלה פייר רצה לקרוא לחברה שלו בשם אקוביי, על שם חברת ייעוץ שהייתה בבעלותו, אבל בגלל שהדומיין אקוביי כבר היה תפוס, הוא החליט לקצר את השם ולקרוא לאתר החדש eBay. עם השנים קיבלה חברת eBay מימון ומינתה את מג וייטמן להיות הנשיאה של eBay, ומספר העובדים של eBay עלה מ-30 עובדים בשנת 1998 ללמעלה מ-15,000 עובדים בתוך 10 שנים בלבד. eBay הונפקה בבורסה בניו יורק, ופייר הפך למיליונר ברגע, אבל על הדרך הוא גם הספיק לשנות לנו את האופן שבו אנחנו קונים ומוכרים עד היום דברים באינטרנט. גם מספר המשתמשים ב-eBay גדל, ואם בשנת 98 היו באתר רק 500,000 משתמשים רשומים, הרי שבשנת 2008 כבר היו בו יותר מ-200 מיליון משתמשים רשומים מכל העולם. בחודש פברואר 2002, eBay קנתה את iBazaar, שהיה אתר מחירות פומביות אירופאי, וב-14 לאוקטובר באותה שנה, eBay עשתה עוד קנייה משמעותית, כששילמה הרבה מאוד כסף וקנתה את חברת PayPal. כיום חברת eBay מפעילה רשת של 30 אתרי מחירות בעולם, ובבעלות eBay גם כמה חברות אחרות בתחומים של השוואת מחירים באינטרנט, מחירת כרטיסים להופעות, ואפילו השכרת דירות ושיחות אונליין.